היום אני עושה את הסרטון הראשון שלי. איזה כיף. טוב, אז לפי הכותרת, אני אמור לך לשגע אנשים כמיני גיימסקים. דבר ראשון, פעמים נשאר את הצבע. אוקיי, נשגתי את הצבע. עכשיו קוסמטיקלי. דבר ראשון, ככה אני הולך לראות. ואני עכשיו מתאמן על קור. טוב, זה הקול שלי עכשיו. אני הולך להיכנס לקוד אופי, אוקיי? כן, אני עכשיו נכנס לקוד. And we wanna play mini game. אתה רוצה פיתה? אתה רוצה פיתה? יש לי פיתה! פיתה. מישהו רוצה פיתה? חבר'ה! יש כאן את קופיקו. הנה, קופיקו. Do you wanna play mini game? Do you wanna play mini game? אני ספיידרמן. אין נורא. Do you wanna play mini game? Do you wanna play mini game? Do you wanna play פיתה, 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 פיתה. הקוף שלך רוצה פיתה. פיתה, פיתה, פיתה. הוא לא רואה. פיתה. אש, מדורה. חיברתי לך פיתה. אמרתי לך פיתה. רוצה פיתה? למה אף אחד לא רוצה פיתה? לא. זה פיתה? לא. אש, מדורה. אש, מדורה. טוב, זה סוף הסרטון. ביי.